לציין שבשבילי זה אירוע מאוד מרגש. זו פעם ראשונה אחרי הרבה מאוד שנים שאני מגיעה לנתב"ג לטוס ולא לעבוד באמצע הלילה. זה הדבר המרגש היחיד בנסיעה הזאת? כן, השלב הבא יהיה לעבור להתרגש מזה, אבל בינתיים אני מתרגשת מהחזרה לנתב"ג החדש. פעם האחרונה שראיתי את הבניין הזה, הוא עוד היה בשלבי בנייה מתקדמים. אז הצלחה לנבחרת ישראל. אני בדרך כלל לא מרבה להגיד הרבה. שיהיה בהצלחה. שתחבי, יצא. הוא בעברית. בעברית? לא, אני לא אתרגם את זה. כן, בוקר טוב. מה יש לך לומר לפני היציאה לדרך? שיהיה טוב, וטוב שיהיה. וזהו. זהו, אמרנו לבודה. היי, קודם כל, בוקר טוב. לבוקר, קצת מאוחר, בלילה. חג שמח. שיהיה לנו בהצלחה. מעיין. יש לי כמה דברים שאני לא צריך להשתמש בהם. זה חשוב. באנו מרחוק. יאללה, איזה רחוק. הגעת קרוב, אני פי 3 ממך. נראה לי שמגיע לו חיבוק. תוצאה. בנות, תקשיבו. 5:15 אצלנו עולה על המטוס, כאילו מנסים... אילה, איך ההרגשה לפני העלייה למטוס? קצת עייפים, אבל מאוד מתרגשים, ונקווה שיהיה בסדר, שננצח. דנה דיין, נורית, מה יש לך לומר לאומה לפני הנסיעה? שקף? גאולה, איך המרגש לפני העלייה למטוס? כן? כן. כן, יאללה. מה אני צריכה להגיד? איך המרגש לפני העלייה למטוס? חרדה. במילה אחת. חרדה. טוב. יעל, ספרי לנו מה קורה. היא לא יודעת. יעל יודעת? דנה, תראי אותנו. החליטו פשוט להקריב את הטורניר ביום. אז אני יש לי דיבורים אלוהים. זהו, כבר תשארו לישון פה, יאללה. נגרע, 3 מעלות בלילה. לא אמרו לכם למה? תסתכלו על האדומות, איך הן נראות מבועלות. תעמדי באש, קרוב. תעמדי קרוב שיעור. תביאו ליעל אוכל או שהיא הורגת את כולנו. יעל, צהוגיות? נורית. אני רוצה הביתה. אוקיי, מנות, בואו נראה עכשיו מה קורה עם האוכל. הם אמרו שעוד 10 דקות מגיע המנהל של הטורניר. אני רוצה לאכול, לנוח או להתלבש ולנוח קצת. ונעשה אימון מאוד קל. אחרי אימון, הופה. טוב, אני אפשר להגיד לי שלא פחות כלום. תעשי קוקו. הנה. עכשיו. באמת פה בצלעים. זה בטלוויזיה? גאולה תהיה ראשונה. טוב, אבל אפשר להיות דרמטי. טוב. ככה את יוצאת לקרב, גאולה! די, בנות, ככה פציעה שלא מוכרת. פיקוד האש ב-DVD. את כן? תחזרי. בסדר, נכון, נגיע.
אבל חצי מאיתנו המשיך הלאה. לא, כולם פה. למה? איפה? חלק יעברו פשוט בדרך הארוכה. תגיע במיוחד כמו ההזמנה. כמה תחנה והגיעה? יאללה, את יותר מתעדת ממני. מה? את יותר מתעדת ממני. זה הרעיון של המצלמה, לא? בסדר גמור? לתאר בדיוק את החוויות, כאלה. כן. אמרת על עצמי לשביעי שביעי וחצי עד קודם? אפשר או רביעי? רגל עם זוהר מעשי. אמרתי שבגלל סיומות של אירוע. יעל, דורית, יחד, יאנה, מיקי, מיכל, לילה. תקשיבו, אם יהיה אם אני לא חוזרת, זה בגלל יעל. אני עם איריס, כי אני צריכה להיות עם בן אדם רגוע בחדר. ואם שמים אותי עם הילה, שתינו לא היינו מגיעות למשחק. לא. הם לא באמת אותם. לא שמים אנשים מסוימים ביחד. שמים את כל האנשים הרגועים עם האנשים שיש להם נגיעה להילחץ. זה ההיגיון. הילה, את רוצה להילחץ? לא, אבל תשמעו, כל אחד יודע כמה צריך לשלם. הילה, מה? והיום מחזירים כסף ומעבירים כסף לקופה, אוקיי? רגע, לא הבנת. כל אחד יודע כמה יש לו? El tipo que viene trabaja de aquí, se va que le va a dar tipo באמצע השוט. זה לא רחב מאוד. ¿Acá hace partido? Acá va a ser partido. Pues que ganen acá. Sí, sí, sí. No, uno solo puede ir, ¿eh? ¿Sí? Yo le pregunté, le dije, ya, le digo, chicos, no es... חורים של זה. חורים. חורים. Duro, ¿sabes? Mirá, לא, לא, לא. זה המשחק שלנו. לשחק ביחד. אוקיי? ועכשיו אנחנו, כן. ופנדל פה, ואנחנו פה? כן. מה אנחנו עושים לעמוד פה? ומתי אפשר לעלות עליהם? ברגע ודני, יש לך... בוא נגיד, אנחנו פה. אנחנו מתחילים לשם? מתחילים לשם. אנחנו יכולים לתפוס לצד שמה, כמה שיותר קרוב. נו, ומה עושים? פייק עם הבוקר בדיוק. אם איריס בין הפורוארדס, כאילו עובר ליד, הופ! ומישהו שורף, מסתובב, ונכנס מהפה של ה... פה יש לך מענה לדבר שהתכוונתי לדעת. עוד פעם. יש כניסה. פה, בדיוק, קופסים שם. נמצא פה? אוקיי. קפטנית, יאללה, קריאה. עם זום, יש לי אקסטרה זום גם. יאללה, אתה... שנת הלוחם.
יעל, זה היה זום נהדר שלך. טוב, מחר נקבל גם כאלה? באיזה שפה? אומנית. באירופה עומדים בצד ימין כדי שאנשים שממהרים לרכבת יוכלו לרדת, לא כמו בישראל שעומדים ומשתתפים במקום. יפה. כן. בכלל מחייכת? ידעו מה זה. את בוקר המשחק בילינו לסדר את השיער, למרוח קרמים ולהתכונן למשחק. מתארגנות ליציאה. גאולה, עשית צמות לשיער סיבת רווקים. איזה מגן לבוש? לא שלך? לא, השני. הכנות אחרונות במסדרונות של המועדון. כך נראה מועדון רגבי אמיתי ומקצועני. עם מדבר כמובן. מגיעות, לא יודעת, מה זה משנה? מגיעות מפחידות. את הבנות, לא? אלה עוד קבוצה שנראות ילדות טובות. כולם מזדהים עם המארגן. הפולניות מגיעות למגרש. סוף גם נבחרת ישראל מגיעה. הגברת הזאת מפריעה לי. כן, גם הגברות האלה שעכשיו ילכו פה מפריעות. תודה רבה לך. לא משהו לזה. קדימה ישראל, יאללה! איזה יפות אתם! איזה נבחרת!